שבת שלום, motherfuckers, מה שלומכם? אל תענו לי! ג'יז! אנחנו ממשיכים עם הקטע של משחקים בחינם שמצאתי באינטרנט שאתם יכולים ליהנות מהם, כי למה שתשלמו על איזשהו משחק, אה? אנחנו ישראלים, אנחנו לא בקטע של לשלם על משחקים. והיום הבאתי לכם את Nitronic Rush, שהוא משחק חינמי לגמרי. הרגע סיימתי אותו ונורא, נורא, נורא, נורא נהניתי, אז אמרתי, יאללה, קדימה. בואו נציע לכם אותו, אני אשים את הלינק להורדה למטה. זה חלק מאיזשהו בנדל של משחקים בחינם. אבל Nitronic Rush הזה הוא ממש ממש מגניב. בואו נראה לכם, נתחיל עם סטורי. Yes! לא, let's not play the tutorial. I don't need to play. Long ago, a great city was built. אני עובד על הקול של הקריין... קולנוע שלי. A guardian was created to protect and serve the city. This is the guardian. It was supposed to be perfect. But then, disaster strikes. Oh, but something went wrong. הופה, הוא הפך לאדום וכולנו, כמו שאנחנו יודעים, יתרון. אדום זה רע, כחול זה טוב. The core guardian developed its own plan for the city. Night welcome to Nitronic City in theaters Friday. לא משנה, אנחנו משחקים, כל הסיפור הזה לא באמת כזה משנה. אנחנו צריכים להגיע עם המכונית שלנו לתוך הקור, כלומר לסיים את כל המסלולים. שימו לב, וואי, מאוד מזכיר את טרון במראה שלו. משחק, אני משחק אגב עם זה של האקסבוקס, תראו מה אני יכול לעשות. וואי, יש לי כנפיים. אני משחק עם השלט של האקסבוקס, שאם יש לכם איזושהי אפשרות לחבר את השלט של האקסבוקס שלכם למחשב, אני מאוד ממליץ לכם, זה מאוד מאוד נחמד. והמטרה שלנו היא פשוטה מאוד, לסיים את המסלול כמה שיותר מהר. אני מקווה שאני אצליח יותר מהר ממה שכבר עשיתי. פעם שעברה, רגע, לא כל כך הולך לי, קדימה, צ'ק פוינט. אפשר לעשות גם דברים כאלה. וואי, תודה רבה, פאבולוס, וככה אני גם מרוויח עוד נקודות. בוא נעלה למעלה. יאה, ביצ'ז, יש פה כמה מסלולים שאפשר לבחור מהם. בכל מסלול אנחנו הולכים להחליט להפעיל את הכנפיים ולעלות למסלול של למעלה. קצת קשה לי לדבר עכשיו, אני כבר מגיע לסיום המסלול, אני מקווה. יש לנו בוסט, אני חייב להגיד שזה אחד מהמשחקי מרוץ היותר כיפיים ופשוטים ששיחקתי בזמן האחרון. New High Score Geek. אוקיי, אקספט, בוא נראה. יותר טוב מפעם שעברה באיזה... אני לא טוב במתמטיקה. בוא נמשיך! המשחק הזה, כמו שאמרתי, חינמי לגמרי. למה לשלם על משחקים אם יש לכם משחקים שהם חינמי לגמרי? השלב הראשון כמובן היה... שיט, זה לא הלך טוב. שלב הראשון כמובן היה הרבה יותר פשוט. זה הולך ונהיה מטורף ברמות שקשה לי להסביר בכלל. ואתם צריכים, יש פה בוסט ויש פה כנפיים ויש פה... שיט. לא טוב. ויש פה גם... הופ! ג'אמפ! יכולים לקפוץ. עכשיו בכל רגע שאתם רוצים, אתם יכולים לעשות ג'אמפ וכנפיים! וואי! אבל כנפיים זה יותר איטי ואתם רוצים לסיים את המסלול הזה כמה שיותר מהר. I suck. אוקיי, אני צריך להתרכז טיפה יותר. זה כזה נחמד שאנשים עושים משחקים כאלה בחינם לגמרי. זה לא חינם, אבל אם אתם רוצים מכונית יותר טובה, תשלמו כסף, זה פשוט חינם. ומתוך בנדל שמצאתי שהוא בחינם לגמרי, עם עוד כמה משחקים שיצרו אותם במשחקים טובים. והם בחינם, אלוהים אדירים, זה גורם לי לדבר כל כך מהר. מה זה הרדיט הזה שם? מישהו רוצה להסביר לי למה הסמל של רדיט? בוא נעבור דרכו. קראפ, איבדתי שליטה, לא! לא טוב. קדימה, קדימה, I can do this, I can do this. אני יכול גם לבחור לעבור מלמטה ואז... גם טוב. בואו נסיים רק עוד את המסלול הזה, ואז אני אראה לכם אחד מהמסלולים היותר מתקדמים. וכמו במוטורסטורם, אתם רואים למטה בצד שמאל, יש לכם הבוסט
באיזשהו שלב יפוצץ לכם את הרכב, אז אתם צריכים לשים לב, או שיט, לכמה בוסט אתם שמים. פליי! ג'אמפ! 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 או, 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 או! יא ביצ'יז, קיר המוות, קיר המוות, וסיים. עכשיו ברשותכם, אני אעשה קפיצה קטנה לשלבים היותר מתקדמים כדי שתראו מה קורה. זה מטורף. לא חוזר. אוקיי, אז כשאמרתי שזה הולך ונהיה יותר מטורף, התכוונתי לזה. או, פאקינג אל! אומייגאד, אומייגאד, נו, מכאן, לא. מה שעוד מגניב במשחק הזה זה המוזיקה, מזכיר לי קצת את וייפאוט, או שיט, שיט, לא טוב, וייפאוט הראשון, שהיה לו מוזיקה ממש טובה, ואחרי זה אני לא יודע משהו קרה לכל סדרת וייפאוט. מבחינתי, משחק מרוצים, או שיט, נמדד אם הוא גורם לך להרגיש שאתה נוסע נורא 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 מהר, וכאן זה בהחלט קורה, למרות שבחלק מהפעמים אתה בכלל אף. מה קורה? לא, ואם הוא שומר אותך, או שיט, במצב כזה תמידי של או שיט, קראפ, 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 לא, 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 מסוכן, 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 סע, בית של זונה, קראפ, what the fuck, לא מכן. פוצץ אותי. גו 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 ביצ'ס גו ביצ'ס. יאמה? פאק יו. פאק יו ניגז. I'm flying this shit. I'm flying. I'm flying. Look at me, I'm dancing. I'm dancing. Oh shit. כתב זה לא עובר יותר מדי דברים. אני הפסקתי לדבר. משחק בן זונה. והנה אנחנו מגיעים לסוף! New high score, יותר מהר מפעם שעברה? וזה סיימנו? לא, זה האחרון. יאללה, בוא נעשה עוד אחד אחרון. כי זה פסיכי לגמרי. Let's go, motherfuckers! בקיצור, אני חייב להגיד שאני נורא נורא נהנה מזה. בטח שזה בשביל משחק, בשביל משחק בחינם זה כיף רצח. ממליץ לכולכם להיכנס ללינק ולהוריד, יהיה לכם משהו לעשות. פתאום זה סימולטור טיסה. What the fuck, אתם צוחקים עליי? דיסקו לייזרים, לא! אוקיי, נראה לי שהלייזרים האלה באמת עושים משהו. ו... let's go in! יאה, ונראה לי שסיימנו. זה סוף המשחק. הוא לא משחק ארוך במיוחד, אבל ברגע שאנחנו מסיימים את המשחק הזה, יש לנו כל מיני אפשרויות, נפתחות פה מכוניות חדשות ומסלולים חדשים, ואפשר לשחק אונליין לפי מה שהבנתי, עדיין לא ניסיתי את זה. אתם מוזמנים להוריד, לנסות בעצמכם. ניצחנו את טרון, I guess, והעיר חוזרת להיות עיר כחולה. וכולם נרגעים. לילה יורד על העיר. ביי ביי, מודפאקרס, ביי ביי!